בוקר טוב. וואלה, ממש כמו אוסקר כאן. ואותי הכניסו דרך המטבח והמקררים, זה היה די מפחיד. רציתי לראות את מה שאתם ראיתם כאן. אז בוקר טוב לכולם. אותי באופן אישי זה מאוד מרגש. הבשורה הטובה היא שהקציבו לי 15 דקות לדבר. והבשורה הרעה שאני לא אעמוד בהם. אז ההזדמנות שניתנת לנו כאן היום לדבר על התרבות והאומנות כמנוע צמיחה, כמחולל שינוי, בעצם הכל מתחיל בתוכנית אסטרטגית שהעיר באר שבע החליטה ליזום ולהוביל בשנה הראשונה לכהונתנו, קבוצה של אנשים צעירים שלראשונה נולדו, גדלו והתחנכו בבאר שבע, כאלה שהחליטו לעשות דברים שהם יותר גדולים מהם עצמם. לא להסתכל על האני, להסתכל על האנחנו. לזהות את ההזדמנות, את הפוטנציאל, ולהסתכל קדימה. וכאשר מסתכלים קדימה, ורוצים לחולל שינוי אמיתי, ליצור הבקעה אמיתית, צריכים לתכנן לטווח הארוך. וכאשר מתכננים לטווח הארוך, בטח בעיר מטרופולין, שלא מסתכלת רק על 220 אלף מתושביה, היא מסתכלת על כמיליון תושבים שנמצאים בפריפריה שלה, והיא צריכה לספק להם שירותים שונים ומגוונים, שירותי בריאות, השכלה גבוהה, מסחר, תעשייה, תרבות, אומנות, ספורט, לתת את כל המענים. לא להסתכל רק על עיר מטרופולין אחת במדינת ישראל שהיא תספק לנו את המסחר ואת הכלכלה ואת התרבות ואת הבילוי ואת הפנאי ואת התיירות. מדינת ישראל, אם רוצה להתפתח נכון, חייבת לייצר מטרופולין גדול נוסף. ואנחנו החלטנו שאם אנחנו לא לוקחים את היוזמה ואת ההובלה, אף אחד לא יעשה את זה, לא בשבילנו ולא במקומנו. וחוץ מזה, כשאנחנו מסתכלים על הדברים, אנחנו משרתים אינטרס לאומי. לפתח את הנגב, שמהווה 60% משטח מדינת ישראל, אבל חיים בו רק 9% מאוכלוסיית מדינת ישראל, זה אינטרס אסטרטגי לאומי. וההזדמנויות באו אחת אחרי השנייה. ההזדמנות אחת זה להשאיר את אותן צעירות וצעירים שנולדו, גדלו והתחנכו בעיר. זה מעגל חשוב מאוד מבחינתנו, שבמשך שנים הם ברחו מהעיר. המעגל השני, האוניברסיטה והמוסדות האקדמיים שלנו, שבעצם מהווים אבן שואבת לצעירות וצעירים מכל רחבי מדינת ישראל. 30,000 סטודנטיות וסטודנטים ב5 מוסדות אקדמיים. ואתה רואה את הפוטנציאל. אם האנשים האלה יישארו, מה זה יכול לעשות לעיר ולאזור? יש נתון מעניין שממחיש עד כמה באר שבע עיר עשירה. נכון, עדיין לא מצאנו בה נפט, גז או זהב, אבל היא עשירה בהון האנושי שלה. באר שבע היא יצרנית המהנדסים הגדולה ביותר במדינת ישראל. לומדים בה לתואר ראשון 8,000 סטודנטיות וסטודנטים במקצועות ההנדסה השונים, 4,000 באוניברסיטת בן גוריון בנגב ועוד 4,000 במכללה האקדמית להנדסה על שם סמי שמעון. וכשאתה רואה את התוכנית הלאומית הגדולה, וכאן אני מגיע למעגל השלישי של מעבר צהל דרומה, ויש כאלה שחושבים שזה רק עיר הבדים קריית ההדרכה. עיר הבדים זה חשוב, זו רק פעימה אחת. שתי הפעימות הנוספות הן אלה ששוברות שוויון. קריית התקשוב של צה"ל בתוך פארק הייטק בבאר שבע, וקריית המודיעין 8200 בליקית 5 דקות מהעיר באר שבע. וזאת אמירה של מדינת ישראל לרכז את כל המוחות הצעירים היצירתיים הטובים בתוך באר שבע לצד פארק הייטק, האיכות האקדמי, משולש המדע עם המרכז הרפואי האוניברסיטאי סורוקה וקריית הסייבר הלאומית. והנה יש לכם כאן עוגן, מרכז ידע בינלאומי
שבעצם היום בכל העולם מדברים באר שבע כעיר העתיד בתחום הטכנולוגי והמדעי. וכאן אני רוצה לגעת בנושא שלשמו התכנסנו היום. יש לעיר שלנו ולאזור הזדמנות גדולה, אולי לראשונה, להשאיר את קהל היעד הזה, את האוכלוסיות הצעירות. למה צעירות? למה צעירים? עיר בלי צעירים, עיר בלי עתיד. אם לנגב לא יגיעו עשרות אלפי צעירות וצעירים בשנים הבאות, אם הנגב לא יהפוך להיות מטרופולין אטרקטיבי, אלטרנטיבי למה שקורה כאן בגוש דן, מדינת ישראל לא תוכל להתפתח. ולכן, מתוך אותו אינטרס, התוכנית האסטרטגית שלנו, זו שהסתכלה קדימה ל-10, 15 שנים קדימה, שאותה לאחר מכן פרטנו לתוכניות קצרות מועד, תוכניות לטווח הבינוני וגם תוכניות לטווח הארוך. הם בעצם הגדירו את איכות חיי התושבים, אלה שחיים בעיר ובאזור ובאזור ובמטרופולין כולו, ואלה שיגיעו להשתקע אצלנו. ובעצם שפרטנו את הדברים לפרטי פרטים, אחד הדברים הברורים המובהקים היה שאותן צעירות ואותם צעירים הם שונים לחלוטין מההורים שלהם או מהסבים והסבתות שלהם, כי הרי כולנו בצורה כזו או אחרת, או שהיינו פעם עולים חדשים, או שההורים שלנו פעם היו עולים חדשים ולא חשוב מאיפה, או שסבא וסבתא שלנו היו עולים חדשים. כשההורים שלנו או הסבא והסבתא שלנו הגיעו לארץ כעולים חדשים, הם הסתפקו במועט, הם ויתרו על עצמם, הכל בשביל הילדים. כשהם נכנסו למקום עבודה מסוים, הם כבר ראו את הפנסיה, הם לא היו הרפתקנים. הצעירים של היום הבינו את מה שההורים שלהם לא הבינו. הם הבינו שהחיים קצרים, הם עוברים מהר. ועיר שלא תספק את המאוויים שלהם, את האתגרים שלהם, את הריגושים שלהם, הם לא יישארו בה. ולכן אנחנו הבנו, מהר מאוד, שאם לא נגביה עוף ונציב את הרף הכי גבוה בדברים שמשדרים איכות חיים, תעסוקה איכותית בשכר גבוה, דיור איכותי במחיר אטרקטיבי, מערכת חינוך טובה למצוינות של פארק הרסו למדע ומרכז לפיזיקה על שם אילן רמון ומרכז למדעים על שם חוסידמן, שאלה ממוקמים באוניברסיטה, כי אנחנו רוצים לתת להם את המענה הטוב ביותר שיחלמו כמו גדולים, שירצו וישאפו להיות מדענים שנכנסים בגיל 15, 16 ו-17 בשערי האוניברסיטה באותם מעבדות כמו של כל החוקרות והחוקרים הכי טובים. הם גם צריכים תרבות פנאי עשירה. ואחד הדברים שאנחנו החלטנו לעשות זה להשקיע הרבה מאוד כסף בחינוך ובתרבות. כן, גם על ידי העלאת הארנונה, כדי לייצר עוד תקציבים, כי לנו אין מטה של קסמים. אנחנו לא קוסמים, באנו לעבוד קשה. אבל כשאתה מדבר עם התושב בגובה העיניים, אתה אומר לו, אתה רוצה לקבל יותר? כי תמיד נותנים לך דוגמאות של ערים אחרות. למה שם יש ופה אין? כי שם יש יותר הכנסות מארנונה, מעסקים, מחברת חשמל, מהנמל. אבל אתה צריך לייצר עוד תקציבים כדי להחזיר בחזרה לתושבים. וצריך להיות מספיק אמיץ כדי לעשות את זה. אבל אתה מדבר עם התושבים, יש לך אינטראקציה, אתה אומר להם, אתם תשלמו קצת יותר, אבל הילדים שלכם במערכת החינוך יקבלו מרכזי מצוינות, ואנחנו נחשוף אותם מגיל צעיר, מהגיל הרך, מגן הילדים, לחשיפה של כל מוסדות התרבות שלהם, של המוסדות האקדמיים שלהם, ניתן להם לחוש, להרגיש, לרצות להיות חלק. חשיפה, לאחר מכן העמקה, ומי שירצה לחקור יגיע לשלב של החקר. וזה הביא אותנו להשקעה גדולה מאוד בתרבות, כי ראש רשות שאומר שיש לו גירעון בתחום התרבות והאומנות לא נוהג נכון ומדבר בשפה הלא ראויה. בתרבות ובחינוך אין גירעון. בתרבות ובחינוך אנחנו משתתפים ובאהבה גדולה, כי זה הערך המוסף שאנחנו מחזירים לתושבים שלנו, אבל ככה אנחנו גם ממנפים את העיר שלנו. כי בסופו של דבר אני לא עושה טובה למוסדות התרבות והאומנות שאני נותן תקציבים ומשאבים. הם ממנפים את העיר, הם הופכים להיות השגרירים הכי טובים של העיר. שרוצים לשנות דימוי של עיר, זה מתחיל בתיאטרון ובסינפונייטה, ללהקת המחול קמאה שמופיעים בכל העולם,
בתיאטרון הפרינג' בבית ספר למשחק גודמן, הם מופיעים בכל מקום, והם made in באר שבע. וכשאנשים רואים ונחשפים אומרים וואלה, אלה מבאר שבע, אני רוצה לומר לכם, מי שאומר לכם שחסר כסף או שאין כסף, הוא אדם לא רציני. אין בעיה של כסף. צריך לדעת גם איך מביאים אותו, מאיפה מביאים אותו, ואיך מאגמים תקציבים ומשאבים. אם אתה עושה משהו מיוחד, שהוא מרגש ונכנס ללב ומחולל שינוי, כולם רוצים להיות חלק מסיפור הצלחה. ההשקעות הגדולות שלנו בחמש השנים האחרונות, בהקמת תיאטראות ומוזיאונים ובית ספר גודמן למשחק, והרבה מאוד תחומים שקשורים לתרבות ולאומנות, ליצירה, לפסטיבלים, למופעים, שהעיר תהיה שוקקת ותוססת וחיה. כי מה נשאר לציבור? מה מקבל הציבור? הוא מקבל בעצם את הערך המוסף שאתה נותן לו בפעילות תרבותית, חינוכית, בהעשרה, במופע, בפסטיבל. הוא רוצה להיות חלק מעיר שחיה, ועיר מטרופולין לא יכולה ללכת לישון בשעה 20:00. ומי שמוביל את השינוי הגדול הזה, זה לא אני, עם כל הכבוד. אני רק נותן את הכסף. זה נשמע אולי קצת מצחיק, אבל התפקיד שלי ושל חבריי זה לקבוע את סדרי העדיפויות. בסופו של דבר יש אנשים, והם ברובם אנשים צעירים, צעירות וצעירים, אנשים משוגעים לדבר. אחד הדברים שהם מפתח להצלחה, וזה בעצם הקהל הזה שנמצא פה, אני מקווה מאוד, אני בטוח, שראשי הרשויות שאתם משרתים אותם, מעריכים את מה שאתם עושים ליישוב שלכם, לעיר שלכם. כי נוסחת ההצלחה היחסית שלנו זה לתת לאנשים שמובילים את מוסדות התרבות והאומנות לעבוד, לתת דרור ליצירה שלהם, לתת להם להשתגע קצת. אני תמיד מצטט את המחזאי האירי ג'ורג' ברנרד שואו שאמר פעם, אנחנו זקוקים ליותר משוגעים, כי תראו לאן השפויים הביאו אותנו. אנחנו צריכים לבוא תמיד עם חשיבה אחרת, יצירתית, מחוץ לקופסה. הדברים האלה בעצם מדביקים פאזל. אנחנו היום מרכיבים פסיפס, פאזל, בעיר באר שבע. יש לנו עוד המון מה לעשות, אבל אנחנו ממוקדי מטרה, ואנחנו מבינים שעוד נדבך תרבותי ועוד נדבך אומנותי מהווים עוגן, מנוע צמיחה, כלכלי, חברתי, כי זה גם נותן ביטוי לציבור המגוון, כי העולם לא שייך רק לצעירים, כי הדברים גם נותנים מענה לצרכים של האנשים הקשישים בגיל הזהב, והם נותנים מענים לאוכלוסיות של האנשים הדתיים והחרדים, והם נותנים מענה מגוון לפולקלור ולתרבות פורצת דרך של אנשים שהגיעו מכל תפוצות ישראל. עיריית באר שבע עשתה עוד דבר שמבחינתנו הוא חשוב מאוד. יש לנו את העיר העתיקה שהיא באמת מהווה נכס של מורשת, של תרבות, של היסטוריה, של תיירות. אנחנו החלטנו, זה אומר ככה, דקה, שתי דקות, חמש דקות, או שתסיים עכשיו. אני מאוד מודה לכם. אני כבר מסיים. אנחנו החלטנו, כהחלטה שעבורנו היא דרמטית, לקחת כל נכס ששייך למדינה, הם בדרך כלל מבנים טורקיים מהתקופה העות'מאנית, יפהפיים, שנשארו מוזנחים עשרות שנים. והחלטנו לבקש את המבנים האלה, זה מה שנקרא נכסי רפ, רשות הפיתוח, לבקש אותם, לקחת אותם, על מנת שלא ישווקו וימכרו אותם לגורמים מסחריים כאלה ואחרים, והתחייבנו שכל מוקד כזה, לפחות 10 מבנים גדולים, כל מוקד כזה יהפוך או למוזיאון, או לגלריה, או לסדנת אדפס, או לתיאטרון, או לסטודיו למחול. כל דבר כזה אנחנו יוצקים לתוכו אך ורק תכנים תרבותיים, אומנותיים. וזה מה שממנף את העיר, זה מה שהופך את העיר בשנים האחרונות, שקימה גם את מתחם הקטר 7414, זה גם תיירות, וזה גם תרבות, וזה גם חינוך, וזה גם פארק הרסו למדע, שזה גם תיירות, וזה גם תרבות, וזה גם חינוך, וזה גם מורשת, וגם מוזיאון הילדים הלונדה, שמבחינתנו זה תרבות פנאי בלתי רגילה למשפחות הצעירות שמגיעות מכל רחבי ישראל.
להפוך את העיר למרגשת. אתם מעוררי השראה, כי בעידן של היום, כשמדברים על חדשנות, מהי אותה חדשנות? זה לנסות להתאים את עצמך לעולם מטורף שמשתנה לנגד עינינו בכל רגע. ואתם, עם המוח היצירתי שלכם, וראיתי את זה בכניסה, מקדימים כל הזמן את העתיד. זה תמיד להסתכל על העתיד בדרך אחרת ולהביא אותו כאן ועכשיו. וכשאנחנו מביאים אותו, אנחנו גורמים לריגוש אצל התושבים שלנו. וכשאנחנו שמים אותו על סדר היום שלנו, אנחנו מייצרים איכות חיים טובה לתושבים של כולנו. אני רוצה לנצל את ההזדמנות הזו כדי להודות לכולכם. אתם בעצם ממחישים לכולנו עד כמה אנחנו צריכים לחיות במקום שהוא יותר שפוי. מקום שמדבר תרבות, אומנות, חינוך. אלה הדברים שנותנים את הטעם לחיים. אז תודה רבה לכם, ושתהיה לכם ועידה נעימה, מהנה ומוצלחת.